תושבי משגב יקרים, מאז ה-7 באוקטובר הרבה דברים השתנו. אבל דבר אחד נשאר, שידענו אותו גם קודם. הבסיס, לבנת היסוד של הביטחון שלנו, ביישובים שלנו, במרחב הכפרי בכלל, היא הקהילה עצמה. אנחנו נערכנו בתוך הקהילות, כי הקהילות הן לבנת היסוד של ההיערכות ושל החוסן של כל חברה. הקהילה היישובית היא המפתח. התקדמנו המון בציוד, בחימוש, באימון, בתפיסת הגנה, בניתוח של תרחישים, בהיערכות לכשל בלוגיסטיקה. רכשנו גנרטורים ומכשירי קשר שיעבדו גם כשרשת החשמל נופלת. חילקנו נשקים פה בהיקפים עצומים. אימנו לא רק את כיתות הכוננות היישוביות, אלא גם כיתות כוננות, מחלקות כוננות של מצרף של מספר יישובים ביחד, שמסייעים גם אחד לשני. אימנו צוותי סער, אימנו צוותי רפואה, אימנו צוותי חילוץ. אנחנו הכנו אנשים לסיוע הדדי ולטיפול בבעלי צרכים מיוחדים. גייסנו משאבים משמעותיים, חסרי תקדים, גם משותפינו ואחינו בפיטסבורג, וגם מגורמים אחרים בעולם ובארץ, כדי לסייע וכדי לפתח את המוכנות שלנו בחירום. אנחנו נמשיך להיות עם הקהילות, ואנחנו נמשיך להיות חלק מהמשאב הקהילתי. בהצלחה לכולנו.